מזמור י"ח למנצח לעבד אדוני לדוד, אשר דיבר לאדוני את דברי השירה הזאת, ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומיד שאול, ויאמר: ארחמך אדוני חזקי, אדוני סלעי ומצודתי ומפלטי, אלי צורי אחסה בו, מגיני וקרן ישעי משגבי. מהולל אקרא אדוני, ומן אויבי אבשע. אפפוני חבלי מוות, ונחלי וליעל יבעתוני. חבלי שאול סבבוני, קדמוני מוקשי מוות. בצר לי אקרא אדוני, ואל אלוהי אשבע. ישמע מהיכלו קולי, ושבעתי לפניו תבוא באוזניו. ותגעש ותרעש הארץ, ומוסדי הרים ירגזו, ויתגעשו כי חרה לו. על העשן באפו, ואש מפיו תאכל, גחלים בערו ממנו. ויית שמים וירד, וערפל תחת רגליו, וירכב על קירוב ויעוף, וידה על כנפי רוח. ישת חושך סטרו, סביבותיו סוכתו, חשקת מים עבה שחקים. מנוגה נגדו עביו עברו, ברד וגחלי אש. וירעם בשמיים אדוני, ועליון ייתן קולו, ברד וגחלי אש. וישלח חיציו ויפיצם, וברקים רב ויהומם. ויראו אפיקי מים, ויגלו מוסדות תבל מגערתך אדוני, מנשמת רוח אפיך. ישלח ממרום ייקחני, ימשני ממים רבים. יצילני מאויבי עז, ומשונאי כי אמצו ממני. יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני למשען לי, ויוציאני למרחב, יחלצני כי חפץ בי. יגמלני אדוני כצדקי, כבור ידי ישיב לי, כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי. כי כל משפטיו לנגדי, וחוקותיו לא אסיר מני. ואהי תמים עמו, ואשתמר מעווני. וישב אדוני לי כצדקי, כבור ידי לנגד עיניו. עם חסיד תתחסד, עם גבר תמים תתמם, עם נבר תתברר, ועם עיקש תתפתל. כי אתה עם עני תושיע, ועיניים רמות תשפיל. כי אתה תאיר נרי, אדוני אלוהי יגיע חושקי. כי בך ארוץ גדוד, ובאלוהי אדלג שור. האל תמים דרכו, אמרת אדוני צרופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מי אלוה מבלעדי אדוני, ומי צור זולתי אלוהינו? האל המאזרני חיל, וייתן תמים דרכי. משווה רגלי כאיילות, ועל במותי יעמידני. מלמד ידי למלחמה, וניחתה קשת נחושה זרועותי. ותיתן לי מגן ישעך, וימינך תסעדני, וענוותך תרבני. תרחיב צעדי תחתי, ולא מעדו קרסולי.
ארדוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. הם חצם ולא יוכלו קום, יפלו תחת רגלי. ותאזרני חי למלחמה, תכריע קמי תחתי. ואויבי נתת לי עורף, ומשנאי עצמיתם. ישבעו ואין מושיע על אדוני ולא ענם. ואשחקם כעפר על פני רוח, כתית חוצות אריקם. תפלטני מריבי עם, תשימני לראש גויים, עם לא ידעתי יעבדוני, לשמע אוזן ישמעו לי, בני נכר יכחשו לי. בני נכר ייבולו ויחרגו ממסגרותיהם. חי אדוני וברוך צורי, וירום אלוהי ישעי. האל הנותן נקמות לי, וידבר עמים תחתי, מפלטי מאויבי, אף מנקמי תרוממני, מאיש חמאס תצילני. על כן עודך וגויים אדוני, ולשמך אזמרה. מגדיל ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו לדוד ולזרעו עד עולם.